שלום וברוכים הבאים. בסרטון הקודם כיסינו פונקציות בצורה בסיסית, אמרנו שפונקציה היא בעצם קטע קוד שיש לו שם, והפונקציה יכולה לקבל פרמטרים ויכולה להחזיר ערך. את הפרמטרים אנחנו מציינים בצורה שכתובה פה, ואם אני רוצה לציין return type להחזיר איזשהו ערך, אז אני כמובן יכול לציין את ה-return type, ופה בערך סיימנו בשיעור הקודם. כמו כן, רק דבר נוסף, ציינו שחייבים להעביר את השם של הפרמטרים למתודה. אוקיי, ראינו את זה כאן בשיעור הקודם, שנגיד אם אני רוצה להוסיף את 3 ואת 4 ולקבל מהם איזושהי תוצאה, אז זה מה שאנחנו צריכים לעשות. יפה, אז זה היה הסינטקס הבסיסי של פונקציות, ועכשיו אנחנו מכאן רוצים כמובן לעלות ולהתקדם. קודם כל אני רוצה לומר שיש פונקציות בסוויפט שלא הגיוני לכתוב את כל האורך הזה בשביל הפרמטרים. כאן אנחנו מחברים בין שתי מספרים, אז בוא נקרא לראשון x ולשני y, זה יהיה קטע נחמד, זה יהיה דבר טוב, בסדר? אבל יש לנו פונקציות כמו למשל הפונקציה print בסוויפט, שכמו שאתם רואים היא לא, השם של הפרמטר פה הוא לא named, אתם רואים אין חובה להקליט פה את השם של מה שמזינים. למה זה טוב? כי בעצם אנחנו מדפיסים כל דבר, אז אנחנו אין לנו שם טוב לפרמטר. אוקיי? איך אני יכול להגדיר פונקציה שלא דורשת שמות לפרמטרים? בואו נסתכל ביחד. נניח שיש לי פונקציה שאמורה לצייר מרובע, draw rect. עכשיו הפונקציה הזאת, כדי לצייר מרובע, אני צריך את הנקודה הראשונה, נגיד x, נקודה עבור y, נקודה רוחב של המרובע, אז בוא נגיד שזה גם כן יהיה מספר, וגם את הגובה של המרובע. ככה המרובע אמור להיות מוגדר היטב. אוקיי, עכשיו הפונקציה שלנו לא תחזיר ערך, היא אמורה לצייר, אז בוא נאמר שהיא כאילו מדפיסה איזשהו rect. והיא תשתמש ב-x, y וכו' בשביל לעשות את זה. פונקציה הזאת, זאת פונקציה שרוצה ערך לכל הפרמטרים. מי שישתמש ב-draw rect יצטרך פה להזין את כל הדבר היפה הזה. אוקיי, נגיד אנחנו רוצים גובה 200, רוחב 200, ושיתחיל איפשהו בנקודה x ו-y כאן בראשית הצירים. די קרוב לראשית הצירים. זה מאוד קרים, רואים? אבל בואו נכתוב גרסה אחרת ל-draw rect, שלא דורשת שמות למשתנים. אנחנו בדרך כלל כן נדרוש שמות למשתנים כי זה מאוד קרי, אבל אני מראה לכם את הגרסה הזאת בשביל השלמות של התמונה. אז אני אקרא לפונקציה שלי draw, לא draw rect, בסדר? אני אקרא draw r. הפונקציה תקבל את x שהוא אינטג'ר, הפונקציה תקבל את y שהוא אינטג'ר, הפונקציה תקבל רוחב שהוא גם כן מספר, הפונקציה תקבל גובה שהוא גם כן מספר, אוקיי? והיא לא תחזיר ערך. אמרנו שהיא תצייר משהו במקום. עד כאן זה אותו דבר, נכון? זאת אומרת, זו אותה פונקציה, אז אנחנו לא מצפים לשום דבר. הטריק הוא להגיד לפני המשתנה שלא אכפת לי שיקלידו את השם הזה או לא. בסדר? אז x ו-y אמרתי שלא אכפת לי. אני יכול להוסיף את זה גם לגבי